צבע הכסף עכשיו 4:34 דקות. כפי שאמרנו בפתיחה ליומן הזה, כלכלה, מנהל עסקים וחשבונאות אאוט, מחשבים, רפואה והנדסה אין. מדובר בשינוי דרמטי בקרב צעירים בהעדפת המקצועות, מקצועות הלימוד האקדמיים שלהם. כך מתברר מממצאים של סקר שערכה האוניברסיטה העברית באמצעות מכון מרקט וואץ'. אנחנו על התופעה הזאת, על השינוי הזה, מבקשים לשוחח עכשיו עם הדוקטור קלוד ברבי, מומחה לכלכלת עבודה מהאוניברסיטה העברית. שלום לך דוקטור ברבי. שלום, צהריים טובים. טוב, תשמע, אנחנו שנים כבר התרגלנו שהמקצועות המובילים את הבחירה של צעירי ישראל לקראת הלימודים האקדמיים שלהם הם המקצועות האלה שאמרתי, כלכלה, מנהל עסקים, חשבונאות, אלו מקצועות שגירו את הדמיון שלהם והפכו אותם לפחות בדמיון למנהלים גדולים, משאת נפשו של כל צעיר במדינה הזאת, עם אקסיטים ובונוסים ומשכורות גבוהות. מה קרה? מחשבים, רפואה, הנדסה, מה קרה? טוב, מרבית תוצאות הסקר באמת משקפות תגובה לשינויים ולמגמות שאנחנו רואים בשוק. אני מאמין שהנסקרים ענו על השאלות כאשר הם שקללים כמה מרכיבים, אחד מהם זה רמת ההכנסה, אחר זה באמת הביטחון התעסוקתי, ובסופו של דבר גם המגמות בשוק, כאשר המגמות בשוק מראות שכבר מזה כמה שנים ההיצע במקצועות, מקצועות ההנדסה, מקצועות המחשבים, מקצועות הרפואה, הוא נמוך מהביקוש לעומת מקצועות הכלכלה והחשבונאות והמשפטים, שבהם ההיצע הוא גבוה או שווה לביקוש, וכמובן יש גם מקצועות אחרים שבהם שהם לגמרי אאוט, אבל הם בדרך כלל מקצועות לא אקדמיים. אגב, דוקטור ברבי, אנחנו כבר התרגלנו לידיעות האלו בכל שנה כשקיבלנו דיווחים שהיה כורח לזכור אצטדיונים כדי להכיל את כל מקבלי או את כל בוגרי הפקולטות למשפטים. הפקולטות למשפטים ממש לא מוזכרות כאן. המקצוע הזה ממש במצב של הדרה מהלימודים האקדמיים. 4% בסך הכל. נכון, נכון. שוב, מדובר פה בעיקר בשינוי ולא בהיצע הכולל. סך הכל המחלקות למשפטים והפקולטאות למשפטים עדיין מלאות ועדיין יש ביקוש רב, אבל הגידול בביקושים הוא בעיקר באותם מקצועות שיש גם גידול בביקוש בשוק. אם אנחנו מסתכלים על ההוצאה שלנו לביטוחים רפואיים ולשירותי בריאות בשני העשורים האחרונים, היא גדלה עד כפי 4 מסך ההוצאה. אז זה בעצם מתבטא בביקוש לשירותים האלה, ומישהו צריך למלא את העבודה, מישהו צריך לעשות את התפקידים האלה, והמענה הוא במקצועות הרפואה. באותה מידה, מקצועות המחשבים זה בעצם השתקפות של הגידול בתעשיות עתירות הידע, שעוזרות לנו גם לישראל מבחינת הייצור ושמות אותנו על המפה, אבל גם מבחינת שוק העבודה. תשמע, אנחנו עוסקים כאן גם ביומן הזה, אבל בכלל התקשורת עוסקת בעניין הזה של הכוונה של צעירים לשוק העבודה, מה הם הולכים ללמוד באוניברסיטאות, ואני חייב באמת לומר שיש התאמה, יש קורלציה בין הדברים שאנחנו שידרנו לבין הנתונים האלו כמעט אחד לאחד. אנחנו משדרים